וזה באמת הדבר הראשון שחיפשתי והצלחתי למצוא את זה ב-RCM. אני מורין, אני מנהלת השיווק של קבוצת קשטן. קבוצת קשטן היא הקבוצה הגדולה והמובילה ביותר במתן פתרונות חשמל לפרויקטים הגדולים והמורכבים ביותר במדינת ישראל. עם יד על הלב להגיד לכם, אני עברתי בערך 5 או 6 חברות עד שהצלחתי להגיע ל-RCM, ומשם הכל כבר היסטוריה, 2 והפנים קדימה. היה לי כמה ניסיונות פחות טובים, פחות נחמדים עם חברות דיגיטל אחרות שהצלחתי באמת להיכנס מאחורי הקלעים ולראות שבעצם הייתה פחות עבודה או אפילו 0 עבודה ממה שהם אמרו. אז הדבר באמת שהכי חשוב לי זה באמת כל הנושא של מעבר למקצועיות, האמון. וזה באמת הדבר הראשון שחיפשתי והצלחתי למצוא את זה ב-RCM. אני יודעת שלי יש קבוע עם מי לדבר. אני יודעת שתמיד יש לי צוות שאני יכולה לחפור להם, לשגע אותם, לזרוק להם את כל הרעיונות שלי. כמובן שהם גם דואגים לי לכל הנושא של העיצוב, של הקופי, של הגרפיקה. באמת אני מקבלת בסופו של דבר איזו מעטפת מאוד מאוד גדולה שנותנת לי את הכל 360 מעלות.